רוח ים הוא מיזם אומנות המתרחש בחודשי הקיץ בחוף הריביירה בבת ים. העוצר, עדי יקוטיאלי, בחר קבוצות אומנים אשר ישו בחוף לפרק זמן של כשבוע בכל פעם, ובמסגרתו ייצרו תערוכה קבוצתית במגוון מידיות. עבודות ההקמה של מושבת האומנים ויצירת האומנות מתנהלות תוך שיתוף פעולה בין האומנים לבין עצמם, יחדיו עם קבוצות מתנדבים מבת ים ומרחבי הארץ, הכוללות נוער מבתי ספר מקומיים, קהילות צופים, קייטנות קיץ, אנשים עם מוגבלויות ועוד. האומנים מתגוררים ועובדים במשך השבוע בחוף, במתחם מגורים ועבודה, במבנה מועדון הריביירה, שעבר שיפוצים וחידוש לכבוד המיזם, ובתחומו הוקמה גם גלריה, בה יוצגו העבודות באירוע הפתיחה בסוף השבוע. The name of the piece is To the Sea and Ships. And so they're just going to kind of be in kind of leading towards the water from the gallery in different clumps. בעצם זה איקרוס. שהתרסק לים ואיך שהוא מצא את דרכו לחוף בת ים. אז זה צריך כאילו איכשהו לעמוד לבד, באוף בלנס הזה. זה לא עומד, זה שוכב כנגד הפלטה שמתחת. ברגעים אלה סיימתי את היער הצהוב שלי, שזה בעצם המחשה של שיר, פואמה מאוד מוכרת של רוברט פרוסט. יש שם שני שבילים, ואנשים אמורים לקרוא את השיר ולהחליט באיזה דרך הם בוחרים.